בוא נגיד שלום לגדעון ישראל, אגב מדינות בחול, פרשן לענייני ארצות הברית. גדעון, בוקר טוב. בוקר טוב, חג שמח. בוקר טוב, חג שמח. תקשיב, דרמה מדהימה בארצות הברית. יושב ראש בית הנבחרים קווין מקארתי הודח בפעם הראשונה בהיסטוריה. על איזה רקע ואיך זה קרה פתאום בכזו מהירות? זה ממש מהיום להיום קרה הדבר הזה. אז נכון, ברגע, בעצם ברגע שמציעים הצעה להדיח את יושב ראש, זה נקרא motion to vacate, אז צריך לקחת את ההצעה הזאת תוך יומיים ולהצביע על זה. אז זה בעצם הסיבה למה כל כך מהר. אבל כבר לפני כמה שבועות חבר הקונגרס מאט גייטס, שהביא את ההצעה, אמר שאם קווין מקארתי לא יעמוד במילה שלו עד ה-30 בספטמבר, הוא מתכוון להביא את ההצעה הזאת. עכשיו, קצת רקע בנושא, לפני 8 חודשים, לפני שנבחר יושב ראש לבית הנבחרים, לפני שנבחר קווין מקארתי, אז היו איזשהו 20-30 רפובליקנים שהצביעו פעם אחר פעם נגד קווין מקארתי, ורק אחרי איזשהו 15 סבבים הגיעו להסכמה על איזשהו כללים שעל פי הם יתנהג בית הנבחרים. והטענה של מאט גייטס היא שקווין מקארתי הפר את הכללים פעם אחר פעם, ויש, למרות שרק איזשהו 8 רפובליקנים הצביעו עם גייטס, למעשה יש עוד... תגיד, בישראל, כן. כאשר נגיד הליכוד לא בשלטון, אז עדיין ראש המפלגה הוא בנימין נתניהו. אבל עכשיו הרפובליקנים לא בשלטון. מי בעצם מנהל את המפלגה הרפובליקנית? מי עושה סדר בדבר הזה? כי המחלוקת הזאת בתוך המפלגה הרפובליקנית, בסופו של דבר, היא דרמה גדולה שהחלישה מאוד את המעמד הרפובליקני בבית הנבחרים. מי מנהל כרגע את המפלגה האנדמוקרטית? אז קודם כל, מה שקורה בארצות הברית זה לא כמו בישראל. למרות שיש מפלגה רפובליקנית, למרות שיש מפלגה דמוקרטית, בפועל יש 435 חברי בית הנבחרים, שכל אחד הוא עומד לבד. עכשיו, לפני כל התחלה של קונגרס, כלומר כל שנתיים, אז מתכנסים ביחד, וכביכול, גם אם אני רצתי כרפובליקן, אני לא מחויב למפלגה רפובליקנית, אבל בפועל אני חלק מהשדולה הרפובליקנית. אני כאילו מצביע עם המפלגה הרפובליקנית, אבל כל חבר בית הנבחרים עומד בפני עצמו, אני מבין. מתכנסים ובוחרים ראש. רגע, ועכשיו מה? השביתה מתרחקת בעצם בגלל הפעולה הזאת? עכשיו, מה שקורה, מה שהיה אמור לקרות, זה שמיד מתחילים להצביע על יושב ראש החדש. עכשיו, מי שהיושב ראש הזמני, שזה חבר קונגרס מצפון קרוליינה, הוא החליט לעשות הפסקה עד סוף השבוע, ובעצם רק יתחילו להצביע על יושב ראש חדש כשיחזרו מההפסקה הזאת ביום שני. אבל בפועל, אם הוא לא היה שולח את הקונגרס להפסקה, היו מתחילים להצביע מיד. אני מבין. בוא נדבר שנייה על האפשרות שדווקא הממשל הדמוקרטי וחברי פרלמנט ניציים, חברי קונגרס ניציים של ביידן, יתרפדו את ההסכם בין ישראל לסעודיה, סליחה. אני התראיינתי לפני שבוע, וכשהיה אופוריה באוויר, התרגשות שאוטוטו יש הסכם, אני אמרתי שאני לא רואה איך יהיה הסכם תחת ממשל דמוקרט, מהסיבה ש... מי שמכווין או מנהיג את המדיניות בבית הלבן לא מעוניין בהסכם נורמליזציה בין ישראל לערב הסעודית. מה שמעניין אותם זה דרך לטפל בנושא הפלסטיני, כדי לתת לפלסטינים מדינה. לכן בסופו של דבר האמריקאים יתעקשו על הנושא הזה, וראיתי דיווחים לפני יום-יומיים שאכן מקורות מערב הסעודי וישראל כועסים או לא מבינים למה ארצות הברית כל כך מתעקש בנושא הפלסטיני. עבור מפלגה דמוקרטית, הנושא הפלסטיני זה כבר לא עניין של בואו נפתור איזשהו בעיה. העניין הפלסטיני זה עניין של צדק חברתי, social justice, חייבים לתת להם מדינה.
ולכן הקטע של ישראל וסעודיה זה נחמד, אבל זה לא משהו שעד כדי כך מעניין אותם. יפה. גדעון ישראל, פרשן עניין ארצות הברית, תודה, תודה. מעניין מאוד מה שקורה שם, גם תכף מתחיל עם הקמפיינים למפלגות הדמוקרטיות למפלגה הדמוקרטית והרפובליקנים, יהיה מעניין מאוד פוליטית השנה בארצות הברית. תודה, גדעון. סוער. מאוד מעניין.